כוח המחשבה או בלי להרים אותו פיזית. אז בגלל זה אני מניע... אתה יודע למה לא ראית, אנחנו מנענם כזה. כאילו אם יש אחד וזה אתה. איך אתה רוצה עוד מישהו שיוכל לעשות מה שרק אתה יכול? אם אתה אלוהים, אז לא ראית אף אחד, כי אף אחד לא יכול חוץ ממך. זה שלא ראית, זה כמו אלוהים אומר, כן, אבל לא ראיתי שאף אחד יכול, ברור, כי אתה אלוהים, איך אתה רוצה שמישהו עוד יוכל חוץ ממך? אתה אומר בעצם שאולי... אני אומר, בוא נתחיל מאולי. אולי. אני אלוהים. אם אולי הסכים איתי אלא אולי, איך נגיע לוודאי? אני לא משתמש בשום יכולת מהיכולות שלי. לא, אתה משתמש בחלק. אתה עושה, פועל קצת, אבל כאילו ב-0.0%. לא במשהו מיוחדת, לא במשהו... כן, לא בכוחות המיוחדים. בכוחות הרגילים. ואם ראש אני משתמש וגורם לעצמי לשכוח. נכון, נכון, נכון. יכול להיות שאתה בו זמנית גם מפעיל את כל המערכת, וגם מפעיל את המערכת בצורה כזאת שלא תדע שאתה מפעיל את המערכת. יש מישהו שחושב שזה לא הגיוני? שזה לא יכול להיות שהוא אלוהים לצורך העניין? בפשוט, אלוהים המקורי, האותנטי, שבראת העולם צורך. אתה יכול לוקח כל דבר כבעלי שאתה כל דבר בעצם. לא רק אלוהים. יש משהו יותר מאלוהים. זהו, אז... בוא נסתפק באלוהים, אלוהים זה כולל הכל. אם אתה אלוהים, אז אתה הכל. רגע, כאילו, יש לי שאלה. כי אם זה הוא, אז גם אני, אז יכול להיות שניים. לא. לא. אם דיברתי איתו, אז הוא, איתך, רק אתה. לא משנה, אבל אם זה הוא, נגיד זה גם היא. אז שניים העולם. שניים באות העולם. כי אין בין בינו לבינה. לא, סליחה, מי אמר? אולי יש? אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. אז גם אם פוטנציאלית. לא, לא הבנת, לא הבנת. כשהוא חושב על זה, כשהוא רק חושב על זה, אז מבחינתו, כולם יכול להיות שם אלוהים. הוא אומר, רגע, מי אמר שאני אלוהים ושכחתי? אולי היא אלוהים והיא שכחה, אולי הוא אלוהים, נכון. אבל בסופו של דבר אלוהים יש אחד, נכון? נכון. לכן בסופו של דבר יש רק אופציה אחת נכונה. עוד פעם, כשדנים בזה ברמה התיאורטית, אז כל אחד יכול להיות שהוא אלוהים. אבל ברמה, בסופו של דבר צריך לבדוק מה האמת. עכשיו למה אני אתן דוגמה, נגיד שאתה חולם חלום, אתה חולם חלום, ובחלום יש מלא אנשים. כולם נראים אותו דבר, נכון? אבל מי באמת מפעיל אותם? אתה. אתה זוכר שאתה מפעיל אותם? לא. אתה אומר, רגע, אולי הוא אלוהים, אולי... אבל מי באמת אלוהים? אתה. זה שאתה לא זוכר שאתה מפעיל אותם, זה לא אומר שאתה לא מפעיל אותם. אני לא נמצא להיגיון. איך אני יכול לחייב אותו ולא אותה? כי אם אני אומר שהוא יכול, גם מי... אני מוכרח להגיד גם מי יכול, הפוטנציאלית. אני לא בינו... הפוטנציאלית? אני רוצה להסביר את הרעב, הסיבה שבן אדם מנסה להיות מאושר ולא מצליח זה בגלל שהוא לא לוקח אחריות על זה שרע לו. מה זה אומר? לצורך העניין, הבן אדם הוא אלוהים במובן המלא של המילה, במובן שהוא אחראי לכל מה שהיה עובד ויהיה, היה עובד ויהיה, הכל אחראי, אבל מסיבה כזו או אחרת הוא גם מתכחש לכך או לא מודע לכך. עכשיו, הסיבה שאנשים מתפללים לאלוהים ולזה לא עוזר להם, זה בגלל שאתה עצמך אלוהים. אז מה יש לך להתפלל אלוהים? אתה עצמך אלוהים. זאת אומרת, לא משנה כמה תחפש את אלוהים, בסופו של דבר הוא לא יכול לעזור לך, כי אתה אלוהים. אם אתה לא תיקח אחריות על גורלך... מה? כשדיברתי איתך, זה היה אולי אתה אלוהים. עכשיו אני אומר, מה אני חושב? אני אומר שאתה אלוהים, לא באולי. אתה חושב. כן, בסדר, בואו אני חושב לביתי. אתה חושב שבראתי את העולם? כן. עוד רגע, אני רוצה להסביר מה שאני אומר. למה? למה שאני אגלה לך? עכשיו רגע, רגע. אני רגע רוצה להסביר מה שחשוב, חשוב בסיפור, חשוב. זה מה שכתוב בכריכה האחורית. מה כתוב? הספר להיות אלוהים כשמו כן, ומטרתו היא לגרום לאדם להפוך להיות אלוהים. ולא, אין כאן קסם, אלא שהמלך השתגע ונדמה לו שהוא עבד. ועכשיו הוא מרפא את עצמו וחוזר להיות המלך, כי האדם הוא אלוהים, ולא סתם אלוהים, אלא אלוהים האמיתי. כי יש את אלוהים ויש את אלוהים האמיתי, והאדם הוא אלוהים האמיתי. והשכל שבספר הזה מעביר את האדם תהליך שהמטרה המוצרת שלו היא לגרום לאדם להיות אלוהים וחוזר בעצמו, כולל הכל ללא שום הסתגעות כלשהן בכלל, ובפרט להביא את האדם את השלמות האלוהית האינסופית המוחלת בשלמות של השלמות אחריו, המשך בספר. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. אני קודם כל אני רוצה להסביר ברמת הרעיון. כדי לגרום למישהו להרגיש שהוא אלוהים, צריך להתחיל מהאופציה של אולי אתה אלוהים.
כי אם אתה בטוח שאתה לא אלוהים, אז גם אנחנו בבעיה. בוא נתחיל שאתה אולי אלוהים. למרות שכל בן אדם חושב שהוא אלוהים קצת. אין בן אדם שחושב שהוא לא, שאין לו שום תכונה אלוהית. נגיד לדוגמה, כל בן אדם חושב שיש לו בחירה חופשית לצורך העניין. בחירה חופשית זה תכונה אלוהית. כי לדומם אין בחירה חופשית. אתה חושב שלך יש בחירה חופשית. זאת אומרת, הבן אדם חושב שהוא סוג של מיני אלוהים. זאת אומרת, אתה בן אדם שחושב אני בכלל לא אלוהים. למה? כי אם הוא היה חושב אני בכלל לא אלוהים, אז זה לא הופך להיות כלום, אז עוד פעם אני אלוהים. אבל אם בן אדם היה חושב אין לי בחירה חופשית בכלל, ובאמת חווה את זה ב-100%, באמת חווה שהוא כלום, שאין לו שום ישות משל עצמו, אז הוא עוד פעם היה, אז הוא היה הופך להיות כלום, אז עוד פעם היה הופך להיות אלוהים. זאת אומרת, בסופו של דבר הבן אדם חושב שהוא חצי אלוהים. לא חייב להסכים. זאת אומרת, מעוות את המושג אלוהים. בעיניך. מה זה מיני אלוהים? אז אני אסביר. מה זה אלוהים? אלוהים, אני בסדר, אוקיי. מה זה אלוהים? אלוהים זה המציאות, מה שמחיה את הכל, נניח. בסדר? נגיד, נסכים שאלוהים זה מה שמחיה את הכל. מה זה מחיה את הכל? הדבר שממנו עשוי הכל. בסדר? מה זה אלוהים עבורך? מי שברא את העולם? כן. לא משנה, בסדר. אתה חושב שיש דברים שאתה בורא אותם? אתה חושב שיש לך יכולת לברוא דברים? לברוא זה יש מאין, אז לא. אוקיי, אבל, אבל אתה מסכים איתי שגם שאתה לוקח נגיד את זה ומעביר אותו מפה לפה, מהיבט מסוים זה יש מיש, מהיבט מסוים זה יש מהן, כי פה לא היה, עכשיו זה פה אין, פה יש, עשית יש מהן. מהיבט, זה לא יש מהן אבסולוטי, אבל זה יש מהן יחסי. יש אימא שולחת את המקום. שנייה. תשמע, זה הכל פה מניפולציה של הגדרות, כאילו. לא, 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 אין שום מניפולציה של הגדרות. מבחינתי אלוהים זה אבסולוטי, נגיד אבסולוטי. הרעיון הוא פשוט, הרעיון הוא מאוד פשוט. כל בן אדם חושב שיש לו תכונות אלוהיות כאלה ואחרות. בסוג של, לא שאתה חושב שאתה סופרמן, אבל אתה חושב שאתה יכול לעשות חלק, אתה חושב שיש לך שליטה חלקית. אם אלוהים מוגדר זה ששולט בהכל, אתה חושב שאתה שולט חלקית. אם אלוהים מוגדר זה שיכול לעשות הכל, אתה חושב שאתה יכול לעשות חלק. יש לך, זה לא שאתה חושב שאתה כלום, כי אם אתה חושב שאתה כלום, אז גם לא הייתה שום שאלה. מה שאני בעצם בא להגיד, שבסופו של דבר, אפשר להיכנס עכשיו לעומק, אבל הרעיון שעובד מאחורי האם אתה אלוהים, זה כי בסופו של דבר, מהיבט מסוים, ההחלטה מה תרגיש, היא תלויה אך ורק במה שאתה רוצה. עוד פעם, מהיבט מסוים, ההחלטה מה תרגיש, היא תלויה אך ורק, לא גם רק, רק במה שאתה רוצה, ולא בשום דבר אחר בעולם כולו, בשום, לא משנה כלום. אתה רוצה להרגיש טוב, אתה תרגיש טוב, אתה רוצה להרגיש רע, אתה תרגיש רע, ואין בלתו. עכשיו, המרדף של האדם אחרי מילוי רצונות דרך צורות חיצוניות, נובע מהכפירה בכך שהוא אלוהים. אם בן אדם קם בבוקר מרגיש רע, הוא אומר, אני עכשיו רוצה להרגיש טוב. אם הוא זוכר שהוא אלוהים, הוא אומר, אוקיי, מה הבעיה, אני רוצה להרגיש טוב, אני ארצה את זה, ובזה נגמר הסיפור. למרות שאם היה לו יותר שכל, הוא אומר, רגע, אבל אני אלוהים, אז איך אני בכלל יכול להרגיש רע? אני עושה את מה שקורה, זה מה שייך להרגיש רע. שווה למה? שהבן אדם כופר בכך שהוא עצמו אלוהים, למרות שזה נראה אולי לא הגיוני, אבל אני אומר מה שאני חושב. הבן אדם כופר בכך שהוא אלוהים, והוא אומר, לא, אני לא יכול להרגיש טוב בכוחות עצמי, אני צריך עוד 100 שקל שיגמו לי להרגיש טוב. אני צריך שמישהו יחייך אליי כדי שנרגיש טוב. אני צריך שמשהו יקרה כדי שנרגיש טוב. עכשיו, המחשבה שאומרת, אני צריך משהו חיצוני שישפיע עליי, היא כפירה, היא אמונה באלוהים. אתה כאילו אומר, אוקיי, יש כוח חיצוני שיכול להשפיע עליי, ואתה בעצם אתה כופר בכך שאתה אלוהים. כי לצורך העניין אתה יכול להגיד, אני מחליט שאני רוצה את זה, ובזה נגמר הסיפור. לצורך העניין. אבל בן אדם, זה לא הגיוני, בבן אדם עכשיו נגיד הולך ברחוב, יורד עליו גשם. אז מה, הוא, אז מה קורה? אז הוא מרגיש שהוא קטן, אומר, הגשם חזק ממני, יורד עליי, איפה אני מוצא מקרה שתגן עליי? בתפיסה. למה? הוא כופר בכך שהוא אלוהים. אומר, אני, מה, אני אלוהים? עכשיו, אם הוא היה חושב שהוא אלוהים, אומר, מה השאלה? אני גורם עכשיו לגשם לרדת, אין שאלה בכלל. ואם אני ארצה, הוא ייפסק. זאת האמת. אבל אם תחווה שאתה אלוהים, תוכל להגיד, אני רוצה שהגשם ייפסק, ותוכל להגיד, אני גם אשחק משחק שאני בן אדם שצריך מטריה. אבל לצורך העניין, אתה באמת חווה שאתה גורם לגשם לרדת, ואתה תגיד לו סטופ, הוא נעצר. הוא לא יעצר. כשתחשוב, כשתרגיש שאתה אלוהים, ניסית פעם. איך אתה יודע שהוא לא יעצר? ניסית פעם.
נשאל, ניסית? יש פה מישהו שחושב שהוא יעצר? אתה ניסית? כן, אנחנו. אתה ניסית? והוא נעצר? כן, לא. אוקיי, אז תגידי לו לרדת. אבל זה היה... אז תגידי לו לרדת. רגע, זה היה ביחד עם קבוצה, וכולם, כל הקבוצה ביחד הייתה... הנה, אבל זה עוד פעם לא אלוהים שלם. אלוהים זה אני רוצה. אני רוצה להגיד לכדור הארץ, תתהפך או מתהפך. עכשיו תקשיבו, זה אולי נשמע מדע בדיוני. אבל זה שזה נשמע מדע בדיוני, זה לא אומר שזה לא יכול להיות נכון. עכשיו, אני מנסה להכניס את הרעיון הזה לא דרך ככה זה, אלא דרך אולי זה ככה. כדי שתבדוק האם זה ככה או לא ככה. מה שאתה אומר, זה מצריך שינוי חשיבה טוטלי. זה, אנחנו גדלנו... הרבה מעבר לשינוי חשיבה. כן, כן, אנחנו גדלנו... בדיוק, כולנו עם הצורת גדילה והחינוך והמוסדות, וכולם מבינים יותר מאיתנו, כמה מאיתנו מעיזים בכלל... לשנות כאילו חוק, אנשים מתייחסים לזה ספר תורה, סרט הדיברו. כן, אבל תחשבי בהיגיון שגם המחשבה, תשימו לב, גם המחשבה שאומרת ככה גדלנו, ככה חינכו אותנו, זאת אומרת שנחיתות. שינוי חשיבה, לא? לא, אני רק רוצה לחדד שאלוהים לא יכול להגיד ככה גדלנו. מה זה ככה גדלנו? אתה גידלת את עצמך, ככה חיות. מה אתה רוצה, ככה גדלנו? זה אני אמרתי לבן שלי שהוא בא אליי בטענות שחינכתי אותו כך וכך, אז אמרתי לו, חביבי, היום אתה בחור בן 22, החיים לפניך, צא. ומה היה לפני? מה היה לפני? אתה עכשיו קובע על עצמך. אבל מה שאני בא להגיד, תשימו לב שעיקר הטענה שלה, היא אומרת, אבל איך אני יכולה, או שורש מהות הטענה שלה, איך אני יכולה לחשוב שאני אלוהים, כל החיים חינכו אותי אחרת. אבל לצורך העניין, זה עצמו הסרת אחריות, כי זה עצמו חינכו אותי אחרת, יש כוח חיצוני לי. אבל איזה אחריות יש לך בתור ילד? אף פעם לא הייתי ילד, אני מסביר לך שתמיד את אלוהים. פעם דמיין שאת ילד, ועכשיו דמיין שאת לא ילד, אבל בשניהם את אלוהים, את אותו אחד. אם עכשיו, לדוגמה, את תעמידי פנים שאת, כמו אתה את זאת שמעמידה פנים שהיא ילדה, שהיא לא יודעת איך קוראים לה? לא יודעת עם הפרצופים? כן. אין לה מושג איך קוראים לה, היא לא יודעת מי, פתאום נשחק את התינוקת. אוקיי, פתאום יבוא לשדול עליה, תגיד, לא, לא, אבל זה שלי, מה שלך? אבל אמר שתינוקת. לא, היא התבלבלה. עכשיו נגיד שאת תעמידי פנים שאת ילדה. ותעשי שוד, אז מה זה אומר שאין לך אחריות כי את מדמיינת שאת ילדה? את מי זה מעניין? את אחראית למצבך. אבל היום, לא, גם זה מה שאני מסביר לך. שגם כשהיית ילדה, אבל זה מה שאני מסביר לך. שגם כשהיית ילדה, את היית אלוהים שחושב שהוא ילדה. עכשיו, אם זה נכון, אז זה תגלית גדולה. הרי את כל הזמן מסתבכת עם עצמך, למה את לא מצליחה לצאת מהלופ? מי יעזור לך? בסופו של דבר, מי שתוציא אותך מהלופ זה הרצון שלך. אוקיי, השאלה היא, איך מקדמים את הרצון הזה? אני בדעה שלך, אני חושבת שלמדתי שהחינוך הרס לי את הבריאה שלי. אני... מה זה בריאה שלי? לא, לא, אני רוצה להקציב, זה לא בריאה שלי, בריאה של הכל. כילדה הרגשתי שאני יכולה לשנות מציאות, הרגשתי כל מיני דברים קרו לי. כשהיית ילדה, היה לך ספק עם הסופרמן, לא מבחינתך חשבת שתוכל לעשות הכל. אבל עכשיו גרמו לי להאמין שאני לא מבינה, לא יודעת, בכלל לא נורמלית. מי זה גרמו לי? עוד פעם כמה גרמו לי? לא האמנתי מספיק בעצמי. גרמתי לה, לא, בסדר. מודה. לא האמנתי מספיק בעצמי. והיום כאדם בוגר, השינוי חשיבה הזה, אתה לא עושה טוב, אותו. טוב, אז אני אסביר עכשיו איך עושים את השינוי החשיבה הזה ואיך כל אחד יכול לגלות שהוא אלוהים. זהו. אני אסביר איך עושים. אני אסביר. איך כל אחד יכול לגלות שהוא ואח ורק הוא אלוהים. איך זה יכול להיות? זה יכול להיות, אבל אני אסביר איך. בעיקרון, בסוף מתנקז לאותו מקום ונחזור לסיפור של הרצון. נחזור לסיפור של הרצון. חלק מהסיפור של ה... אני אחזור על זה עוד פעם לחדדת מקודם. חלק מהסיפור שהסיבה שבן אדם סובל זה בגלל שהוא כופר בכך שהוא אלוהים, ואנשים גם ששומעים את זה, זה לא נשמע להם כל כך רגיוני למה שאני מתכוון. כאילו הוא אומר, טוב, אז אני אלוהים של העולם שלי, אני אלוהים בתקופה שלי, אני אלוהים על הבית שלי. לא, לא, אני מתכוון, כשאני אומר אלוהים, אני מתכוון שכל הקוסמוס כולו, עם כל הכוכבים והאנשים והפעולות וזה, את מפעילה בכל רגע מחדש. לא מפעילה, מהווה, מחיה ומקיימת את כל מה שהיה, עובד ויהיה לנצח נצחים, בכל היקומים, בכל הסיפורים. הרבה מעבר לאלוהים של העולם שלי או לזה. אני מדבר על המלא. אבל בואו נתחיל מהאלוהים הקטן.
בגדול, יש הבנה כזאת, אלוהים לצורך העניין זה נקרא מקור הכוח, אוקיי? או מה שמפעיל את המערכת, או החוקים, או מה שזה לא יהיה. עכשיו, כל פעם שבן אדם נתקל בסיטואציה שהוא חושב שיש כוח שחיצוני לו, זה נקרא, לפחות על מה שקשור אליו, זה נקרא שהוא כופר באלוהים שהוא. זאת אומרת, אם נגיד קורה לך משהו ואתה מרגיש מנורה, ואתה אומר לי כי הוא, בעצם אמרת הוא אלוהים שלי, אמרת הוא שולט בי. אופה, נגיד עכשיו אתה הולך ברחוב, שדדו אותך. משהו להגיד, כן, צריכה או רוצה? איך שאתה רוצה. אמרת שיש לנו בחירה חופשית, כן? שיש לנו בחירה חופשית. שבאר חושב שיש לו בחירה חופשית, לא אמרתי שיש. אז אין בחירה חופשית? זה נושא אחר. אני עכשיו מדבר על הרובריקה שיש לך בחירה חופשית על הכל. אז כן, יש. אני מגלה לך איך את יכולה לגלות שיש לך בחירה חופשית על הכל היה עורב יהיה תמיד. אבל מצד שני גם אמרת בשיעור הקודם שאנחנו היינו, כן? שאם אני אגיד לך את זה ואת זה, אני שולח ממך את הבחירה החופשית. לא משנה, תקשיבי, כל דבר זה פרספקטיבה, וכרגע אני נותן לך נקודת מבט מסוימת. בסוף תתחבר לך הכל בבת אחת. אני מסביר אותם, דוגמה, אתה הולך ברחוב, מישהו שדד אותך, רע לך. מה בעצם אמרת? האלוהים שלי זה, יש פה כמה אלוהים, אחד זה הכסף, כי אתה משתחווה לו, תציל אותי, תעזור לי, איך אני יכול לשרת אותך, מה אני יכול לעשות למענך, בסופו של דבר. אם מישהו שדד אותך, אז אתה כאילו מרגע, איפה האלוהים שלי? עזב אותי. ממש. אתה אומר, היה לי קודם אלוהים גדול, אחר יש לי אלוהים קטן. אבל זה צורך הנזרת אחריות. למה הסרת אחריות? כי מה בעצם שבן אדם אומר, הכסף יעזור לי, מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם אומר, העושר שלי תלוי בכוח חיצוני. תלוי בכוח חיצוני. עכשיו, איפה מתחיל לקיחת אחריות כאלוהים? ההבנה וההפנמה של הרעיון שאומר, העושר תלוי ברצון שלי. מה זאת אומרת תלוי ברצון שלי? אם אני ארצה את מה שיש לי, זה טוב לי. אם אני לא רוצה את מה שרע, זה רע לי, ולא משנה שום דבר בעולם, שום כסף שבעולם, צורה, מצב, לא יכול לשנות את את התחושת הטוב והרע שלי. עכשיו, אני אוסיף ויגיד שבסופו של דבר, אם בא לך לשחק משחק שאומר, בוא נעמיד פנים שלא הכל תלוי ברצון שלי, בוא נעמיד פנים שיש מישהו שיכול לשלוט בי. לדוגמה כסף, לדוגמה חיוך, לדוגמה לא משנה מה, אז מותר לך לשחק משחק שאומר, בוא נעמיד פנים שכאילו זה משנה מה קורה. אבל האם אתה באמת חושב שזה משנה מה קורה, או שמבחינתך אתה יודע שהרצון שלך הוא שאחראי מה קורה? עכשיו, התהליך שאתה מגלה שאתה אלוהים מתחיל בזה שאתה מתבונן פנימה על מי שולט בי, מי שולט ברצונות שלי, מי שולט במה אני מרגיש, מי שולט בדברים האלה. עכשיו, ברגע שאתה מתבונן פנימה, אתה בסופו של דבר מגלה שאף אחד אף פעם לא גרם לך להרגיש רע, חוץ מאשר אתה, כי לא רצית. למה לא רצית? כי אתה אלוהים, ואתה החלטת שאתה לא רוצה. ואף אחד גם בעולם אף פעם לא עשה לך טוב חוץ ממך. כאילו אף אחד בעולם אף פעם לא נתן לך שום דבר טוב, חוץ מזה שרצית לרצות את הדבר. הרי אם לא תרצה את הדבר, אתה אף פעם לא יכול להרגיש טוב. ואם תרצה אותו, אתה אף פעם לא יכול להרגיש רע. זאת אומרת שאף אחד אף פעם לא גרם לך להרגיש טוב, חוץ מזה שכאלוהים החלטת לרצות את מה שיש, שלצורך העניין אני טוען שגם את הבאת את זה לעצמך, וזה כבר יותר, זה כבר הרחבה של העניין. וזה כל הסיפור. עכשיו, כל זמן, עכשיו, הרעיון הוא כזה, אני לא שולל את זה שבן אדם משחק משחק ואומר, אני רוצה הוגיה. לא שולל את זה שבן אדם צמא ואומר, המים יעשו לי טוב. לא שולל את זה. אני כן שולל את המחשבה שאומרת, אם לא יהיה לי מים, אני אמות. אם לא, זה יהיה לי רע. מה יהיה לך רע? אתה אלוהים, מה יש לך? אם אתה רוצה, אתה יכול להחליט שיהיה. גם במדבר אתה יכול להצמיח מים יש מהם. ואם אתה תרצה, אתה גם יכול, אתה לא מבין שאתה בכלל עושה את מה שקורה, מה אתה רוצה? הסיפור, זה כמו בן אדם שנמצא בחלום, באופן מודע אבל, לא בחלט. כי בחלום, אתה עדיין יש לך משחק, אבל אתה אומר, אבל אני חולם את זה, אני כאילו, מה אני רוצה? אני עכשיו רוצה שהוא יבוא ויגיד לי, זה אני חולם את הסיפור. זה הרעיון. עכשיו, איך, כן. אני רוצה משהו בעניין של רצון ואלוהים. מה הבנת קודם כל? הבנתי הכל. כל מה שאמרת הבנתי, אבל אני אגיד לך מה הבעיה שלי.
כשאני חוויתי את השלם, כשאני הייתי האחד, לא היה שם רצון, לא היה שם שליטה, לא היה שם שום דבר, לא הייתה מחשבה שאני אלוהים. ראיתי שאני הכל, שאני לא נפרדת, שהיה לי נדמה שאני נפרדת, ושבעצם אני... שאת לא נפרדת מהכל, או שאת מהווה את הכל? שאני הכל, ושאין אני נפרד מהכל. אני פשוט הייתי הכל, אוקיי? אבל לא היה שם שום רצון, לא הייתה שם שליטה, לא הייתה שם מחשבה, לא הייתה שם איזה יוזמה. אני אומרת, אוקיי, אם זה אלוהים, כי שם לא חשבתי שאני אלוהים. את נתת את התשובה עכשיו, בסוף של השאלה נתת את התשובה. אמרת, אם זה אלוהים, כי זה לא אלוהים. אוקיי, כי אלוהים לא, במצב כזה אי אפשר לבחור נכון, שום דבר. אבל עובדה, אבל עובדה בכל זאת שיש עולם, נכון? רגע. ואז אמרתי, פתאום התחלתי להתעסק עם העניין של הרצון. בזמן האחרון אני עסוקה מאוד ברצון. אני גם רואה את כל הווידאוים האלה, וזה העלה לי כל מיני מחשבות. ואחת המחשבות המצחיקות שזה העלה לי, שהרצון זה הנפרדות, היא הרצון. זאת אומרת, היא הרצון של אלוהים. כאילו, אם זה אלוהים, והנפרדות היא חלק בלתי נפרד מזה, זה פשוט הביטוי של הרצון של אלוהים. כאילו, אני לא יכולה להבין את זה אחרת. כי לא יכול להיות של אלוהים אין רצון. זה הרצון שלו. זאת אומרת, הנפרדות... תני לי טיפה להסביר את מה היא מספרת, מה העניין. היא טוענת שכמו... היא מספרת שכמו רבים וטובים אחרים, היא הגיעה לזה תחושה שהיא השלם, היא הכל, וכו' וכו' וכו'. אבל מה שהיא מספרת, זה שכשהיא הייתה בתחושה הזאת, היא לא הרגישה שיש לה רצון, היא לא הרגישה שום שליטה, היא לא הרגישה יכולת אפילו לדעת שיש משהו שזה לא היא, בצורך העניין. עכשיו, ואז זה לכאורה לא מסתדר עם מה שאני אומר, כי אני אומר, לא, אתה יכול להיות פה כאלוהים, לצורך העניין. זה לא מסתדר כל כך, ההבנה הזאת של האלוהים לא מתחברת לחיי היום-יום שלנו. לבריאה, לרצות, לעשות, לפעול, לשינוי, היא לא מתחברת לשינוי. שום דבר. ואם את רוצה את האמת, אז אני דיברתי על זה בספר הרבה פעמים על הדבר שנקרא אחדות שקרית. את בעצם הגעת לאחדות השקרית, מה זאת אומרת אחדות שקרית של הכל אחד, אבל אז אין קיום לנפרדות. יש קיום לנפרדות. לא, אבל לא קשור אלייך לצורך העניין. כן קשור, אבל זאת ההבנה שבאה אחרי. זאת אומרת, שנתיים אחרי החוויה הזאת, כי כבר לפני שנתיים אני ועכשיו כאילו אני עסוקה יותר בקטע של הנפרדות והרצון וכל העניין הזה, אבל החוויה היא... אני רגע רוצה לומר, תקשיבי, תראי. אני שקראתי קודם את הטקסט, כתוב ככה. האדם הוא אלוהים, ולא סתם אלוהים, אלא אלוהים האמיתי. יש את אלוהים ויש את אלוהים האמיתי, ואדם הוא אלוהים האמיתי. למה הוספתי את הרובריקה הזאת? אני רוצה להסביר את הרובריקה. יש בעיקרון שני אלוהים. יש את אלוהים ויש את אלוהים האמיתי. יש את האלוהים שמבחינתו הכל אחד, הכל שווה וכו' וכו' וכו', אבל האלוהים הזה הוא לא מחובר לעולם שלנו, כי אם אתה אלוהים כזה שהכל אחד, אז אין שום פעולה, אין שום שינוי, אין שום דינמיקה, אין כלום. נכון. אני דיברתי שאתה אלוהים, לא האלוהים הזה שהוא לא עושה כלום כי הוא כלום. לא אלוהים במובן של אני כלום. לא אלוהים במובן הזה. אלוהים יותר גדול ממנו שאצלו זה המקום שבו אין הבדל בין יש להם. המקום שבו אתה גם אלוהים, שיא האחדות מהווה את הכל, אבל אתה גם צמצום. זה אלוהים האמיתי. אוקיי, אבל זה ככה היה. בסדר, השאלה אם את חובה זה ב-100%, אם את חובה ב-100%. אני אסביר לך, הייתי כאילו בתודעה הזו של השלם, שאני הכל וזה, ומצד שני, אני ישבתי על הכיסא, הייתי באיזשהו מקום עם אנשים, והייתי ב-100% נמצאת, וב-100% איננה. אז מה את באה לומר בזה? אני באה לומר ש... מה שמתגבש לי היום, איזושהי תובנה, שהנפרדות היא חלק בלתי נפרד מאותו מקום ש... אתה עדיין, אבל את חווה את זה כשתיים. אתה מדבר על זה חלק, זה לא חלק, זה הכל, זה כל השם. אבל עכשיו אני מגבשת את התובנה הזאת, שזה חלק בלתי נפרד. זאת אומרת, אם אני אומרת, אוקיי, איפה הרצון של אלוהים? אז אני אומרת, זה הרצון של אלוהים. זאת אומרת, זה שייך, זה אחד. פשוט זה נראה אחרת, זה נראה ככה, וזה נראה ככה, אבל זה אותו דבר. תראי, מה שאני... זה יחידה אחת. מה שאני מנסה לומר בכל הרעיון הזה הוא פשוט. בסופו של דבר, יש המון פרספקטיבות להסתכל על הנושא, ויש שתי אפשרויות שיכולות לגאול את הבן אדם. אפשרות אחת זה להגיד, אני לא אלוהים. יש שתי דרכים שאתה יכול להיגאל.
להיגאל במובן של שהכל יהיה כרצונך. אם נגדיר להיגאל שהכל כרצונך, אז יש שתי דרכים שאתה יכול להגיע למצב שהכל יהיה כרצונך. או שלא תחשוב יותר שאתה אלוהים, אבל בכלל, זה אומר אין לך יותר שום יכולת אלוהית, אפילו לא בטיפה. אתה צריך להפנים שאין לך כוח לעשות, אין לך, אתה לא חושב מחשבות של עצמך, אתה לא רוצה רצונות של עצמך, הקיום שלך הוא לא שלך, הישות שלך היא לא שלך, הרגע שלך הוא לא שלך, שום דבר לא שלך, אפילו ההוויה שלך היא לא אתה, ואם תצליח להתכחד ב-100%, להגיד אני כלום, מוחלט, אפס, מופץ, יש אלוהים אחד ואני לא לוקח שום קרדיט על מה שהוא עושה, הפכת להיות כלום, הפכת להיות כלום, בעצם נכללת בו, נכללת בו הכל כרצונך. זה מהווריאציה שאתה מצמצם את עצמך, שאתה אומר אני לא אלוהים, אני כלום. אבל אפס, לא, רגע, כי בן אדם אומר, טוב, אני לא אלוהים, אבל עדיין יש לי יכולת להשפיע על גורלי. אבל עדיין אני רוצה שיהיה ככה, אבל עדיין אני מעדיף שיהיה ככה, אבל עדיין אני קיים. אבל אם יש אלוהים אחד אינסופי שממלא את הכל, אז מי זה אתה בכלל? איך בכלל חשבת שאתה קיים? יש רק אלוהים. כי אם אתה אומר, אני קיים, בעצם אתה אומר, יש עוד משהו חוץ מאלוהים. איך יכול להיות? מה, גם אתה קיים וגם אלוהים? מה, יש לכם, אתה כאילו, יש לך, אתה יכול לדחוק את הרגליו קצת? כי אם אתה אומר, אני קיים, אתה כאילו אומר, יש פחות אלוהים קצת. כי אם יש אלוהים, ואני סופי, איך גם אתה קיים? יש לו איפה מצאנו לך מקום. עכשיו, אם בן אדם הולך למקום של אני לא אלוהים בכלל, הוא נעלם, ואז בעצם הוא נכלל באלוהים, אז הוא הפך להיות אלוהים. ואם בן אדם הולך למקום של אני אלוהים והכל, אין דבר כזה שיש מקום שאני נמצא, מקום שאני לא נמצא, יהיה זמן שאני נמצא, זמן שאני נמצא, אין. אני היה הווה ויהיה תמיד, שולט בכל הרצונות, הרצון שלי הוא בשליטתי, הקיום שלי בשליטתי, כל הרצונות שבעולם בשליטתי, כל המחשבות שבעולם בשליטתי, הכל בשליטתי. ברגע שאתה מושך את זה לכיוון הזה, אז אתה גם הופך להיות אלוהים. רק אל תתקע באמצע. ועכשיו באמצע, כי באמצע אתה אומר, אני לא אלוהים מלא ואני אלוהים חלקי. ואז קוראים דברים נגד רצונך. למה קוראים דברים נגד רצונך? כי אתה אומר, אני אלוהים כדי לרצות שהמציאות תשתנה, אבל אני לא אלוהים כדי לגרום לה להשתנות. כדי להרגיש רע, בן אדם חייב לחשוב שאלוהים, אבל לא אלוהים מלא. למה? כדי להרגיש רע חייב להיות שתרצה משהו וזה לא יקרה. עכשיו, לרצות משהו זה נקרא, לחשוב שאתה אלוהים, אבל מי אתה שאתה תרצה בכלל? זאת אומרת, אני רוצה. יש לך זכות הבאה דעה? מה, אתה חושב שאתה אלוהים? תראה, אני לא אלוהים, אבל עדיין גם אני יכול להביע דעתי. אוקיי, אז אתה חושב שאתה, יש לך דיבור עם אלוהים, כי אתה יכול להיעץ לו מה לעשות, נכון? אוקיי, אז נראה אותך גורם לו לעשות את זה. לא, אבל אני לא אלוהים, אני לא יכול לגרום לו לעשות את זה. אוקיי, אז תסבול. אם יש לך את החוצפה להגיד לו מה לעשות, ואין לך את הכוח לחסל אותו, אז תסבול. זה או שאתה אומר, אני, אם אין לי כוח לשנות, אז אני לא מבקש לשנות, או אם אני מבקש לשנות, אני אגרום לזה להשתנות. אם אני לא יכול לגרום לזה להשתנות, אני לא מבקש לשנות. אבל בשני המקרים זה כרצונך. אבל מה קורה אם שני אנשים רוצים דברים שונים? שני אלוהים, זה רוצה ככה וזה רוצה הפוך מזה, רוצה... זה אומר, אני אענה לך, אני אענה לך. זה אומר שלא הבנת מה שאמרתי קודם. למרות שברור שלא הבנת, כי שאלת. אבל את לא הבנת. כי אני מדבר עלייך, עד מבחינתך. אם יהיה לך שכל ואת מבין את מה שאני אומר, לא יהיה לך את השאלה הזאת, כי גם אם שני אנשים רוצים משהו שונה, זה את גורמת להם לרצות שונה. יש בסוף אלוהים אחד, שהוא מחליט ששניהם ירצו שונה, וששניהם יחשבו שהם חושבים שהם אלוהים, ושהם יחשבו את כל השאלות האלה. תסתכלי לתוכך עכשיו, תתעלמי מזה שאני חושב שאני אלוהים, או שהוא חושב שהוא אלוהים, תסתכלי לתוכך. אם תסתכלי מספיק עמוק פנימה, מבחינתך אני, והוא, וכולם, מופעלים על ידייך בכלל. וכשאת לא... לא נתפס לך במוח כזה מחשבה. מה, אני באמת מפעילה את הכל? לא הגיוני. זה רגשות גאווה, מגלומניה, מה שזה לא יהיה. עכשיו, ואיך להגיע לחוויה הזאת, אני אחזור עוד פעם, על ידי שאתה לוקח פעולה בנאלית שאתה עושה, כל פעולה שאתה עושה, מרים אצבע, למה הרמתי את האצבע? ואם אתה תלך אחורה, למה הרמתי את האצבע, אתה תגלה שאתה גם מוזזת את השמש. עוד פעם, אתה לוקח, למה הרמתי את האצבע? כי... פנימה, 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 אתה בסוף תגלה שאתה זה הוא שגרם לשמש לזרוח בבוקר. דרך השאלה למה עזבתי את האצבע, אתה יכול להגיע למסקנה שאתה עשית את כל מה שקרה ותעשה את כל מה שיהיה. אם תבדוק למה עזבתי את האצבע. לא, למה עזבתי את האצבע? כי ככה, אין כי ככה, מי כי ככה, תמצא את התשובה. לך בראש פתוח, בראש פתוח, למה? אתה בסוף במו עיניך תראה שוואלה, לא רק שאת האצבע הוזזתי כי אני רציתי, אלא גם את השמש הזזה כי אני רוצה. יש לזה סוף לקי? אמרתי לך עכשיו, שתגלה שאתה הראשון. אבל
אל תדע ככה לפילוסופיה. אני לא הבנתי את ההסבר הזה, כשאתה מדבר על לצמצם, לצמצם, לצמצם. מה לצמצם? כשאני אמרת, אני לא אלוהים, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני לא יכול... ולצמצם, לצמצם... זה הכיוון ההפוך, שזה אנשים בדרך כלל מעדיפים לא לעשות. בסדר, רגע. עד הסוף, מבחינתי, כשאתה עושה את זה עד הסוף, אתה חוזר בדיוק לאותה חוויה של אני הכל. זה מה שאמרתי, אוקיי. אז מה זה? אז עוד פעם אני נשאר... מה תנגיד, תחפש את האמת. מה האמת? אתה שואל, אתה מתחיל בשאלה, למה אני מוזיז את האצבע? יש שתי אפשרויות. או שאני אלוהים, ואני מחליט הכל, ואז אני מחליט אם להזיז את האצבע, ואם להזיז את השמש, או שאני לא אלוהים, ואז אני לא מחליט כלום, לא להזיז את השמש ולא להזיז את האצבע. אני אסביר לכם משהו. כן, אבל אתה מדבר על איזשהו תהליך חשיבתי, ואני מדבר... לא, חשיבתי מביאה לך את הרגשי, אני רגע רוצה להגיד משהו. רגע, רגע, אני מדברת מהמקום הזה שעדיין שתי החוויות הן נפרדות. אני לא מצליחה לחבר את זה, אתה לא עוזר לי בזה. כאילו, אני מנסה... אני לא עוזר לך, אולי את לא עוזרת לעצמך. נכון. אני לא מצליחה לחבר את חוויית הנפרדות עם חוויית האחדות. אני לא מצליחה להפוך את זה. כי את לא מספיק אמיתית עם עצמך, לכן את רואה שתיים. על אחד אומר שהוא שתיים, כי את לא אמיתית עם עצמך. על אחד אומר שהוא שתיים. את רואה שני דברים שהם אחד, ואת אומרת, זה שניים, אני לא מצליחה לחבר אותם. אין מה לחבר אותם. אני יכולה לחבר אותם רק בהיגיון, אבל אני לא יכולה לחבר אותם בחוויה. למה זה דומה? את רואה את היד הזאת? כן. את אומרת, תראה, אני מצליחה לחבר את היד הזאת עם היד הזאת, אבל רק בהיגיון, לא בחוויה. את לא צריכה לחבר את היד הזאת עם היד הזאת. יש פה רק יד אחת. אם תפסיקי לדמיין של שתיים, אז לא תצטרכי לחבר את היד הזאת עם היד הזאת. יש פה רק יד אחת, את לא רואה יד אחת. עוד פעם, נגיד זורה שתי ידיים. תראה, אני מצליחה לחבר בהיגיון, לא בחוויה. אבל אצלך זה מצב אחר. את רואה יד אחת, ברמה האובייקטיבית יש יד אחת. ואת אומרת, תראה, אני לא מצליחה לחבר את היד הזאת עם עצמה. מה את רוצה? אם תהי מפוקסת, את לא תביני מה רצית בכלל. מה רציתי? מה רציתי לחבר? עכשיו אני רוצה להסביר. תקשיבו משהו פשוט. כן. איך אתה... קודם כל שם. מזה שאתה כאילו יכול להזיז את עצמך משתת על המחשבות. איך אתה מגיע לזה שאתה... אתה מגיע לזה שאתה גם יכול להזיז מישהו אחר. קודם כל, אם היית חושב שאתה יכול לשלוט במחשבות של עצמך, קרה היית מאושר. בוא נסתפק בכך שתשלוט במחשבות של עצמך ותראה שאתה מאושר. תמיד תחשוב שאתה רוצה את זה ונגל ונגמר הסיפור. עכשיו, כאילו במחשבה שלך אתה לא חושב שאתה שולט. אבל אתה לא נכנע, אבל אתה לא נכנע. כי אם היית בטוח, טוב, לא שולט במחשבות שלי, אין לי מה להתלונן. מה שזה מה שיש. לא, מה, אני לא שולט במחשבות שלי? אין מצב, אני שולט. אז תראה שאתה שולט. כשתגלך לשלוט במחשבות שלך, תראה שאתה שולט במחשבות של כולם. בינתיים אפילו במחשבות שלך אתה עוד לא שולט. אבל איך אתה שולט בפעולות של מישהו אחר? בפעולות שלך אתה שולט? קודם כל נתחיל ביש לשלוט בפעולות שלך. הפעולות שלך, מי שולט בהם? הרצון שלך, מי שולט ברצון שלך? אתה? יפה, יפה, יפה. אז בוא נתחיל ביש שתשלוט באופן מלא בפעולות של עצמך. אני מתחייב לך שכשתשלוט באופן מלא בפעולות של עצמך, תגלה פתאום שאתה שולט בפעולות של כולם. איך? או, מה? איך מגיעים לזה שאני... אני יודע שמתחילים מהשאלה המטופשת, מפגרת, למה אני יושבת ולא עומדת, או למה אני אוכלת את זה ולא אוכלת את זה, או למה אני רוצה ככה ולא אוכלת את זה, שאלה בסיסית. למה אני רוצה את זה ולא את זה? אבל נכנסת פנימה, אין דבר כזה, לא יודעת, אי אפשר למצוא תשובה, לא משנה, אני אכנס פנימה עד שאני אשתגע, לא משנה מה, אני חייב למצוא את התשובה. ואני אומר לך שבסוף בתשובה כתוב שלום, את אלוהים. כן, אבל גם עכשיו אתה לא יכול להזיז את השמש ולמנוע... אתה לא יכול, גם את עצמך אתה לא מחליט מה לעשות. אתה יכול. חוץ מלהזיז אותך, אני לא יכול לעשות כלום. אתה כבר לא יודע. אני מסביר לך, בעיקרון, שגם את הפעולות שלך אתה לא חווה שאתה שולט באופן מלא. נגיד עכשיו שאתה מזיז את הרגל, דוגמה. אתה לא חושב שאתה שלטת בזה? לא. הרצון שלט, ומי שלט ברצון לא יודע. אז בוא נתחיל לשאול פעולות של עצמך. אני רוצה להסביר מה זה קשור, לא הבנתי. גם אם תחליט שאתה שולט בעצמך... לא תחליט, שתחווה ותראה שאתה שולט. אני מתחלט לך שכשתראה שאתה שולט... אבל אתה שולט במשהו אחר. ואיך תחווה שאתה שולט בעצמך? זה אתה כן מבין? כן. כן, איך אתה יכול לחווה שאתה שולט בעצמך? הרי מי שולט בך? הרצון שלך. מי שולט ברצון שלך? אתה שולט ברצון שלך? נניח. אתה חווה את זה? במי מחליט אם זה תמיד או לא תמיד? אני
נו, אז למה אתה אומר שאתה לא תמיד? כי אתה גורם לעצמך לשכוח שאתה שולט בזה? אז אתה גם גורם לעצמך לשכוח שאתה שולט בה. מה ההבדל? מה ההבדל? יש הבדל? כן. בואו תקשיבו, זה יותר פשוט, זה יותר פשוט ממה שזה נדמה. לא, יש הבדל, אתה בחיים לא תוכל לעצור את האוטו של דואר אלינו. גם את עצמך, את הרצון שלך אתה לא יכול לעצור, אז מה זה אומר, שאתה לא שולט בו? אתה יכול לעצור את המחשבה שלך? כן. תעצור. לא, אני יכול להחליף אותו. ולעצור? לא. אבל אתה שולט בהם. את הרצון שלך אתה יכול לעצור. לא. נו, אתה יכול להחליף אותו? מי מחליף אם תחליף את הרצון או לא הרצון, נכון? אז אתה שולט בו. אני רק רוצה להסביר משהו אחר, תקשיבו. תקשיבו, שמעתי לאחרונה... או שאלה, באגב. שמעתי לאחרונה איזו טענה. לא, סתם, איזו הרצאה של איזה רבי, לא משנה, זו הרצאה של איזה רבי שמסביר על הקבלה, על הבחירה החופשית, משהו. אז הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, תראה, לדומם אין בחירה חופשית. מי החליט? הוא החליט, אבל כך הוא החליט. החליט שלדומם אין בחירה חופשית. ואז הוא אומר, הרי מה אנחנו עשויים? מדומם, הרי מה אתה שונה מהתפוח אדמה? אתה לא שונה מהתפוח אדמה. עכשיו הוא אומר, האם מצאנו חומר שיש לחומר בחירה חופשית? לחומר אין בחירה חופשית, החומר פועל בצורה דטרמיניסטית. ומאחר שאתה נגיד אוכל מזון גשמי, אז כיצד יכול להיות שתהיה לך בחירה חופשית? אז מה שהוא בעצם אמר, הוא אמר, למרות שהוא החליט שזה דטרמיניסטי, אולי תפוח אדמה שולט בו, אבל שנקח הוא החליט, בכל מקרה, הוא אומר לא, זה הכל, הבחירה החופשית היא תכונה אלוהית שמגיעה מאלוהים. מאחר שלאלוהים יש בחירה חופשית, כי כך הוא החליט שלאלוהים יש בחירה חופשית, יכול שגם לאלוהים אין, אבל למה שהוא החליט, כי גם אלוהים כפוף לרצון שלו, השאלה היא ברת הרצון של אלוהים. ואז תגיד, אלוהים ברת הרצון של עצמו. אבל למה ברת הרצון של עצמו? אם זה בלי רצון, אז זה נקרא בחירה, ואם זה עם רצון, אז זה בלי בחירה. יש פה גם איזה עומק. אבל בכל מקרה, מה שהוא אמר, הוא אמר כזה דבר. הוא אמר, מאחר שלאלוהים יש בחירה חופשית, והנשמה שלך היא חלק מאלוהים, לכן גם לך יש בחירה חופשית. עכשיו, למה זה מטופש הרעיון הזה? למה? תכף לסבור שם את החלה. למה זה מטופש הרעיון? כי בסופו של דבר, מה זה בחירה חופשית? בחירה חופשית זה היכולת לשנות תהליכים ולהניע תהליכים. זה נקרא בחירה חופשית, היכולת ליצור שינוי. מקובל? בחירה חופשית זה היכולת לשנות. האם אני יכול ליצור שינוי או לא יכול ליצור שינוי? יש לי בחירה חופשית או אין לי בחירה חופשית? יכול לשנות או לא יכול לשנות? עכשיו... אני לא עובד בבחירה. זה ההגדרה של בחירה חופשית. עכשיו, תן לי להמשיך את הרעיון. עכשיו, כל שינוי שמתרחש הוא בעצם שינוי שמתרחש בתוך תהליך. אתה נגיד דוגמה, אני מזיז, יצרתי שינוי. עכשיו, אפשר להגיד, אני בחרתי, אבל אפשר להגיד, הפעולה הזאת היא חלק מתהליך יותר גדול של כל המציאות כולה. ולכן, זה בעצם אומר אחד משתיים. או שאתה בוחר הכל, או שאתה לא בוחר שום דבר. כי אם אתה מסתכל רק על הפעולה הקטנה, אתה אומר, את זה אני בחרתי, את זה אני לא בחרתי. אבל בסופו של דבר, גם הפעולה הזאת שנראה לך שבחרת, וגם הפעולה הזאת שנראה לך שלא בחרת, שתיהם חלק מתהליך יותר גדול. ויש אחת משתי אפשרויות. או שאתה מחליט מה קורה פה באופן עקרוני, אז המילה אתה בוחר הכל, או שאתה לא מחליט מה קורה פה באופן עקרוני, ואז המילה אתה לא בוחר כלום. כשבן אדם מרים את היד, הוא אומר, אני בחרתי. כשהוא מרים את היד, הוא אומר, זה הוא בחר. עכשיו, למה הרמת את היד? כי רצית. למה הוא הרים את היד? כי הוא רצה. עכשיו, למה רצית? אז או שאתה אומר, מה זאת אומרת, למה רצית? אני נמצא מחוץ לרצון של עצמי. אם אתה מחוץ לרצון של עצמך, אז אתה, מחוץ, אז אתה כבר נמצא לפני הרצון שלו. כאילו, אם אתה בראש השרשרת, אז אתה בוחרת של כולם. אם אתה לא בראש השרשרת, אתה לא בוחר אף פעם שום דבר. אז זאת אומרת שאין בחירה. אם אתה לא הראשון, אם את לא אלוהים בפול, אז את לא בוחרת אף פעם שום דבר. זאת אומרת שאם אני הייתי בוחרת, כל אחד היה בוחר בנפרד, אז היה יכול להיות אי סדר. לא, לא, אני מסביר משהו אחר ברמה ההגיונית. לא יכול להיות ששני אנשים מפריעים. אין אפשרות שיש שניים. בסוף, מישהו, בסוף יש תהליך שיש כוח אחד שמפעיל את כל הסיפור. בסוף יש מקיף אחד שמקיף את הכל. תחשוב, אני אמרתי, הנה כבר, אני כבר עקפתי את זה. לא, אמרת שאתה חלק מתהליך יותר גדול, מי אמרת? אני כבר עכשיו הסברתי את זה בדימוי אחר, יש מקיף אחד שמקיף את הכל, זה נכון? לא. כמה מציאות יש?
מציאויות, כמה יש? לכל בן אדם יש את המציאות שלו. נכון, וכל זה חלק מהמציאות אחת, נכון? אתה מבין שיש בסוף את הקבוצה הכללית שכוללת את כולם? יש את המציאות שלך, את המציאות שלי. אבל כולנו חלקים, תתי חלקים, בתוך מציאות כללית, נכון? או שאתה שכחת שיש עוד מציאות חוץ למציאות שלך. זאת אומרת, אתה חשבת שיש את המציאות שלך ושאלה בזה, אבל האם שכחת שבסוף יש מציאות אחת אבסולוטית שבתוכה כולנו זזים כל אחד עם המציאויות שלו? אז זו מציאות אחת אבסולוטית. יש את המציאות שלך? נכון. תקשיב, יש, אתה מסתכל לחוץ, אתה רואה מציאות. אחורה זיכרון מציאות, ידע מציאות. יש את המציאות שלה, כל אחד מציאות שלו. אבל בסוף סך כל הדברים, זה חלק ממשהו, הרי זה הכל חלקים של משהו אחד. יכול להיות שזה חלקים של שלושה? לא, כי גם אם זה שלושה, בסוף זה אחד. לא משנה איך צורם את זה, בסוף אתה מגיע, כי הכל זה חלק מתוך אחד. חלקים של משהו. מה? למה זה חייב להיות חלקים של משהו אחד? אתה, סך כל הדברים, המציאות שלך היא המציאות היחידה שקיימת? לא. יפה, יש עוד מציאויות? נגיד המציאות שלו? זה כמו שיש כמה... המציאות שלה היא היחידה ש... נכון, אבל כולם שייכים למשפחת... לא נכון, לא נכון, כולם שייכים למשפחת הרכבים. וכולם שייכים למשפחת כלי התחבורה, וכולם שייכים למשפחת הדברים שמשמשים את האדם. יש משהו אחד ששולט בכל הרכבים? יש. קודם כל במקרה יש, שזה החוקים שלפיהם פועל הרכב, הרי כל הרכבים בסוף פועלים לפי איזה עקרונות מסוימים שרק משתנים. תבין. כל המציאויות כולם, בסוף יש מציאות אחת שמקיפה את כל ה... לא משנה איך צורב את זה, יש בסוף משהו אחד שמקיף את הכל. אתה מבין מה אני אומר? לא. אז אני אסביר עוד פעם. אתה לא מצליח להתחבר לזה שיש שינויים. או שיש מציאות, למרות שזה הדבר הכי בנאלי, אבל איך אפשר לא להבין אותו. אבל בוא נסביר אותו פעם. אתה פה, יש לך מציאות. אתה חושב שמה שאתה יודע, רק זה מה שקרה. מה מסובך לך? יש פה עוגיה. יש עוד עוגיה. יש קופסת עוגיות. זה חלק מהמציאות, נכון? כאילו כל עוגיה היא חלק. יש את העולם של העוגיה. יש את קופסת העוגיות הכללית. יש את הבחירות שאתה עושה בחיים, יש את הבחירות שהיא עושה בחיים, ויש את המציאות הכללית שבתוכה אתה עושה את הבחירות שלך והיא עושה את הבחירות שלה. כמו בגוף האדם. כמו בכל חלק, יש את היד, שזה בפני עצמו, יש עוד יד בפני עצמה, אבל יש את הגוף שהוא מקיף את כל החלקים של הגוף. בסדר, אתה תסתכל על זה ככה, אבל אני רוצה שיש משהו ששולט בכל. אין מה, בסדר, שום דבר לא שולט, לא משנה. אבל יש בסוף משהו שממנו הכל עשוי, נכון? מה זה אלוהים? מה שהכל עשוי ממנו? זה לא עשוי. מהווה אותו, מחיה אותו, מקיים אותו, ממציא אותו, משהו. מי הוא? רגע, אתה אומר שאין מישהו ששולט, אז מי שולט? לא שולט. אם אף אחד לא שולט, אם השמש זורחת, אף אחד לא שולט, נגיד שלא. או שכן או שלא, נכון? אם מישהו שולט, אז הוא שולט בכל מה שקורה. כי אם הוא שולט בהכל, הוא שולט במה שאתה עושה. ואם אף אחד לא שולט בזה שהשם מזורחת, למה אתה חושב שאתה שולט במה שאתה עושה? הרי אתה חלק ממשהו אחר. למה אתה חושב שאני שולט במה שאני עושה? אוקיי, אז אין לך בחר חופשית בכלל. לא, אני שולט אולי בחלק מהדברים שאני עושה. יש דבר כזה לשלוט או אין דבר כזה לשלוט? בעיקרון, מה זה לשלוט? שיש מישהו שמקבל אחרי, שיש סיבה ותוצאה, נכון? האם אתה חושב שיש סיבה לדברים? האם אתה חושב... תיתן לי תיאוריה אחרת. זה שחור או לבן? תן לי תיאוריה אחרת. אני אגיד, אתה יכול לגרום ללב שלי להפסיק לפרום. סתם דוגמה. אתה גם לא יכול... אני שולט בזה, אבל אני שולט, אני יכול להזיז את זה מכאן. לא, אתה חושב שיש דברים שאתה שולט ויש דברים שאתה לא שולט. אני טוען. או שאתה שולט בהכל, או שאתה לא שולט בשום דבר. על התכלס, לא על מה שאני חושב. עכשיו, במציאות, כמו שאמרתי. במציאות, בתכלס, יש דברים שאתה חושב שאתה שולט, ויש דברים שאתה חושב שאתה לא שולט. אני מגלה לך סוד קטן, תקשיב, אתה יודע, אתה לא רואה טוב, אתה הרי יש חוויה מטושטשת. או שאתה שולט בהכל, או שאתה לא שולט בכלום. ומאחר שזה לא משנה מה אני אגיד לך, כי אתה צריך לבדוק את זה לבד, לכן אני אומר לך, תבדוק את זה. אני אגיד לך, אתה יודע, בתכלס אתה שולט בהכל, זה עזר לך? לא. אני אגיד לך, בתכלס אתה לא שולט בכלום, זה עזר לך? גם לא. לכן אני רק אומר לך, תקשיב, או שאתה שולט בהכל, או שאתה לא שולט בכלום, רק תבדוק את זה, ואני מסביר לך גם למה בסוף או שאתה שולט בכלום, או שלא שולט בהכל. אם לשום דבר אין סיבה, אם זה שהמציאות קיימת זה בלי סיבה, אז כל מה שאתה עושה זה בלי סיבה. כי אם אין סיבה כללית, למה אתה חושב שמה שאתה עושה זה עם סיבה? אם זה שהעולם נברא זה אקראי, והכל זה אקראי, אז גם מה שאתה עושה זה חלק מאין סוף אירועים אקראיים, אז גם לך אין שום בחירה על שום דבר. גם שאתה חושב שאתה שולט, זה באופן אקראי אתה חושב שאתה שולט. לא, זה לא נכון. פה הנקודה שאתה...
למה? שאתה... אין בעיה, למה? קופץ ממנה. או שאני או שאתה בורח ממנה. כל מה שאמרת, התחלת להגיד, אירועים אקראיים וזה, זה נכון. אם התהליך, אם האירוע הראשון הוא אקראי, אז זה כל אקראי. בסוף העניין. זה גם לא משנה, אבל בסדר. לך זה לא משנה. מה לא משנה? לקיום של העולם. כן שולטים בשמש או לא שולטים בשמש. לך זה לא משנה. למה ועוד איך שזה משנה? כי כשקורה משהו נגד רצונך זה כי אתה חושב שאתה לא שולט בו. כשקורה משהו נגד רצונך, הוא אומר, מה אכפת לי אם הוא מזיז את השמש? כשהראה לך, זה כי אתה אומר, אני לא שולט במה שקורה לי, נכון? אם היית מגלה שאתה שולט בהכל, זה דבר מרחיק לכת, זה משנה את כל המשמעות. זה נכון, זה הייתי איזה, אבל אני לא שולט בהכל. אז גם תמיד יהיה רע לי. אתה לא שולט בהכל? לא. יש דברים שאתה כן שולט? כן. אוקיי, כשאתה לא שולט, אתה אומר, אני לא שולט, אני לא מתערב, לא מציע הצעות? אם קורה משהו נגד רצונך ואתה חושב שאתה לא שולט, אז מה ההיגיון אומר? אוקיי, אם אני לא שולט, אז אני לא מבקש לשנות. כי למה לי? לסבול סתם? אני מנסה... עכשיו אתה רוצה משהו ואתה לא... אני כן שולט לך. אתה אבל מצליח לשנות? תמיד? לא. אז זה אומר שיש מקרים שאתה מנסה לשנות, למרות שאתה לא יכול לשנות. זה אומר שיש מקרים שאתה חושב שיש לך בחירה בשתי אלוהים, למרות שאתה לא. לא, אתה חושב שיש לך שליטה כשאין לך שליטה. אתה לא מבין שלסבול זה רק כשאתה חושב שיש לך שליטה כשאין לך? תקשיב, אם עכשיו אתה עולה לקרב ומישהו מהם עליך עם נשק, 100 אנשים עם נשק, מה אתה עושה אינסטינקטיבית? מרים ידיים, נכון? אתה מנסה להילחם? קודם כל מרים ידיים, נכנע, למה? אתה אומר אין לי שליטה, למה להילחם? למה לי לעשות שאני חזק אם בכל מקרה בסוף אני אכנע? אז בוא אני אכנע, נכון? ואם אתה עולה לקרב ואתה רואה מולך נמלה, אתה דורך, אין לך פה מה... איפה פה הבעיה? זה עכשיו לכאורה, זה פשוט, אז אתה אף פעם לא חוטף מכות. לא שאתה נכנע מיד. אתה אף פעם לא חוטף מכות. או שאתה נכנע מיד, נכנע. למה לך לחטוף מכות ולהיכנע? תיכנע. או שאתה לא חוטף מכות כי אתה יותר חזק. איפה אתה חוטף מכות? כשאתה אומר, רגע, אני יכול לנצח אותו או שהוא ינצח אותי? אתה כאילו עולה לזירה, אתה עולה לזירה. אתה לא יודע בעצם. נכון. שאתה לא יודע כאילו... אבל מה זאת אומרת לא יודע? לא יודע נובע מכך שאתה לא יודע מה מרחב הבחירה החופשית שלך. נכון. ומה אני גיליתי לך? אני מבין שזה נראה לך לא הגיוני. אפשר שיש לך בחירה על הכל או שאין לך בחירה על כלום, אבל המהות של מה שגיליתי לך, או המהות של השיחה, גם אם אתה לא מסכים איתי שאו הכל או כלום, עדיין תסכים איתי שכדאי שתבדוק את מרחב הבחירה החופשית שלך ושתהיה בטוח בו ב-100%. ואז כל פעם שיקרה משהו, רגע, שליטתי או לא בשליטתי? אם זה לא בשליטתי, נכנעתי. אם זה בשליטתי, שיניתי. ואז אין לך מצב שאתה רוצה לשנות וזה לא כרצונך. כאילו מה שאני בא להגיד לו במסר, גם אם אתה לא מסכים על הרעיון שאו שאתה שולט בהכל או שאתה לא שולט בכלום, עדיין, כדי לסבול, אתה חוטף מכות רק כשאתה חושב שאולי נצח או מתברר לך שאתה לא יכול לנצח. אתה אומר, אם אתה לא יודע, תבדוק. לא אם אתה לא יודע, תקשיב משהו, עלית לזירה, התחלת לריב עם הבן אדם, חשבת שתנצח אותו, כי אם היית יודע שהוא נצח אותך, היית נכנע לנו, תחסוך את המכות, אבל חטפת מכות, ולא נכנעת, עלית לעוד סיבוב. למה עלית לעוד סיבוב? אתה תחטוף מכות עוד פעם. עכשיו, איפה זה קורה? אתה מול המציאות. אתה רוצה להשיג משהו, ואתה לא מצליח. מה זה לא מצליח? חוטף מכות. רע לך. אבל אתה אומר, רגע, מה פתאום? למה שאני אקנה? אני רוצה עוד פעם לנסות. ואת עוד פעם חוטף מכות, ועוד פעם פה, ועוד פעם שם, עד שאני פעמים... מצליח. נכון, אבל זה אחרי שחטפת מכות. יש לפעמים שאתה מצליח בלי לחטוף מכות. מה אני בא להגיד? איפה אתה מקבל את המכות? או רק במקום שבו אתה לא יודע מה אתה יכול ומה אתה לא יכול. במקום שבו אתה לא מודע לגבולות הבחירה החופשית שלך. מוסכם? שזה ארוך, לפעמים. אתה סובל רק במקום שאתה לא מודע לבחירה החופשית שלך. אם אתה יודע שיש לך יכולת, אתה מצליח להשיג, ואם אתה יודע שאין לך, אתה לא סובל. אתה לא נלחם. ולכן, המסקנה האופרטיבית של השיחה הזאת היא שכל בן אדם צריך לבדוק מה יש לבחירה חופשית, מה אין לבחירה חופשית, מי שולט במה שאני מרגיש, מי לא שולט במה שאני מרגיש, במה זה תלוי, במה זה לא תלוי, מי פה האלוהים? אני שולט או המציאות שולטת? הרצון שלי שולט או מישהו שולט ברצון שלי? לבדוק את הנושאים האלה לעומקם. אני מגלה שבסופו של דבר תגלה שאתה אלוהים, או זה כבר לא משנה מה תגלה, אבל הרעיון זה תבדוק את מי שולט במערכת שלך. מי שולט ברצונות, מי שולט בתחושות, מי שולט במחשבות וכו' וכו'. אני אומר שבסוף תגלה דברים שלא העלית על דעתך שאתה יכול לגלות דברים כאלה. זה
ואם אני מגלה שיש משהו ששולט בי, כמו נגיד את זה שמגלים שהכסף שולט בהם, אז מה אני אעשה אותי? אז תיכנע. אוקיי, נכנע. עכשיו אבל... וגם לא יכול להפיש רע אם הוא נכנע. אתה אם אתה, אני אתן לך דוגמה, אם אתה נגיד בשבי ואתה נכנע, אתה לא רק שלא, אתה לא מרגיש רע, אז מקדמים אותך. עוד ישחררו אותך כדי שתביא להם מידע. אתה סובל רק כשאתה נלחם. אתה לא יכול לסבול בלי להילחם. אין אפשרות לסבול בלי להילחם. בשנייה שנכנעת, אתה מתחבר לתנועה הנגדית, ואתה לא, לא סובל יותר. איך אתה נכנע לתנועה של הכסף? כשאתה יודע שהיא חזקה ממך. לא, אבל איך אתה נכנע בפועל לתנועה של הכסף? אתה קם בבוקר, אתה צריך, אתה חושב שהכסף שולט בך? זה טוב העניין. אין לצורך העניין, מה אתה חושב? שהוא שולט בך או לא? כן או לא? אתה חושב שאתה יכול לעשות משהו בלעדיו? לא. אם לא יהיה כסף, אתה מת? כן. ביטול מוחלט לכסף. אתה קם בבוקר, אתה שם שטר, התפלל ומשתחווה, ברוך אתה, רגע! ואתה אומר, אוקיי, ומי שולט אם יהיה לך כסף או לא? אני. אז אתה, אז הוא שולט בך, אבל אתה שולט בו. לא. זה לא שולט לך בך. מלחמה. פה בדיוק נמצאת המלחמה. מי בסוף אחראי אם יהיה לך טוב או לא? הכסף או אתה אם תרצה להשיג אותו?